שוב אלימות בבית האח הגדול, שוב ניידות משטרה בנווה אילן. אלא שהפעם אין קשר לשי חי, לפחות לא בצורה ישירה. הפעם זה קרה במסגרת משימת החזרה הביתה שהתפוצצה הלילה לאחר עימות פיזי בין איציק הרסנטי שעזב את התוכנית לפני מספר שבועות לבין הדיירים שנשארו בו. במסגרת המשימה מגיעים מודחי העונה לבית, מדברים עם הדיירים ולוקחים לשיחה אישית את מי שלדעתם ראוי לזכות. איציק בחר בקסניה וניצל את זמן המסך כדי להטיח בה ובחבריה דברים קשים שנכתבו בין היתר על ידי שי חי. בין היתר הוא טען שהדיירים ממכות מצרים וכינה אותם חבורת פחדנים. ארוחות התלהטו מהר מאוד, הדיירים ובמיוחד בן הזוג של קסניה עומרי התעצבנו. ובשלב מסוים נקטע שידור החי בערוץ 26 בעקבות מה שנראה כמו הסתערות של הדיירים על איציק. כשהשידור חזר, השתמע משיחות בין הדיירים שהם פרצו לחלל הזמן וניסו להתעמת עם איציק ואולי אפילו לפגוע בו. בשיחה בין הדיירים מאוחר יותר ברק השתמש במצלמות כדי לפנות לאיציק ואמר לו, בוא תיפגש איתי, חתיכת אפס מאופס. בעקבות האימות הוקפצו כאמור ניידות משטרה לנווה אילן ושוטרים שוחחו עם המעורבים בתקרית. בקבוצות השונות בפייסבוק ניתן כי איציק הגיש תלונה במשטרה נגד עומרי בנתן ולעוקבים שלו הוא כתב שעובר חוויה קשה. ואיך אפשר בלי קצת שי חי? על פי האתרים השונים הוא עצמו סרב להצעת ההפקה לקחת חלק במשימה תמורת 20,000 שקלים. לאחר האירוע הסוער בבית פרסם שי חי על הוול של איציק את התמונה הזאת וכל מילה נוספת מיותרת.